יש אנשים שעדיין לא יודעים שמגיע להם. יצאנו לבדוק. אדוני, מגיע לך. מגיע לי מה? חייל משוחרר, נכון? ממש עכשיו, איך ידעת? חולצה שלך גבר. מגיע לך צדק, תחבורתי. כל מי שגילם 67 ומעלה יכולים לנסוע באוטובוס חינם. ידעת? באמת? תגיד, אתה ידעת שמגיעות לך נסיעות חינם שנה מיום השחרור? באמת? אני בדיוק חוסך ללימודים. כל הכבוד לך, אחי. תחזיקי רגע. תן חיבור, גבר. סליחה? בדקתי מגיעה לך הנחה בתחבורה הציבורית? הנחה? למה? על בסיס גיאוגרפי חברתי. רק צריך לבדוק שאת זכאית. איפה את מתגוררת? בחולון, דוב הוז 7. יש לך 50% הנחה. מדהים, תודה. גם לך, חמוד. תודה. חפשו צדק תחבורתי. וגלו מה מגיע לכם. אם יש משהו טוב יותר מלנסוע לראות הנכדים, זה לנסוע לראות אותם חינם.